היום הזה חזרנו, מה נאמר על הסיפור הבא? יש רגעים שבהם אנחנו לא מאמינים למה שאנחנו רואים, לא מאמינים למה שאנחנו קוראים, וכזהו הסיפור הבא שממלא אותנו, מה נאמר, בתחושה גדולה של בושה. בצלאל יעקב, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. פעיל חברתי. בצלאל, אנחנו מדברים בעצם על בחור בן 18, שהוא נציג הקהילה האתיופית שבא למדינת ישראל, כמו רבים מחבריו ברחבי העולם, להשתתף כאן בחידון התנ"ך העולמי שנערך כאן מדי יום עצמאות, אבל במקרה שלו, הוא נאלץ להפקיד ערבויות כדי להשתתף בחידון התנ"ך, שמא ירצה להישאר כאן. כן, לצערנו אגב, הרב סינטאיו, בחור בן 18, מגיע למדינת ישראל, של חידון התנ"ך, יהודי למאדרין. פשוט, מדינת ישראל מבקש ממנו להפקיד ערבויות שחס וחלילה לא יישאר פה. אני מזכיר, מדינת ישראל, המדינה של העם היהודי, לא מוכנה לקבל אותו פה. הסיבה שהיא לא מוכנה לקבל אותו, הזויה. רשות ההגירה לא רוצה לדבר על זה. דרי וחבריו לא רוצים לדבר על זה. פנינו אליהם, הם לא מוכנים לדבר על זה. זה אבסורד. הוא במעמד של מה? הוא בעצם מאותם מסורבי עלייה שבעצם נמצאים כעת באתיופיה, אותם כמה? 9,000 יש שם? בוודאי. שבעצם לא מתאפשרת עלייתם לישראל בשלב הזה, למרות שיש החלטת ממשלה בעניין הזה. זה בעצם הכלא הכי גדול שקיים כרגע באתיופיה. זה כלא של יהודים. מצד אחד הם לא יכולים לצאת מהכלא הזה כי הם לא יכולים לתקשר ולקיים חיים נורמטיביים עם שאר הנוצרים באתיופיה. מצד שני, מדינת ישראל מתעלמת מהם בצורה יוצאת דופן. אני חושב, ולפי דעתי, סלח פה זה ארץ ישראל, עוד יכתב גם על זה. אברה פה זה ארץ ישראל, תספאום פה זה ארץ ישראל. מדינת ישראל מתעלמת בצורה בוטה ואכזרית ביהודים. אותה מדינה, חלק מהמדינה, שיוצאים לכיכר מלכי ישראל להפגין למען מסתננים, יוצאים לכיכר להילחם למען מסתננים, אין להם אומץ לצאת בשביל יהודי אחד, שבא לפה לחידון התנ"ך. איזה מדינה אנחנו חיים? בשנת 2018 יהודי צריך אישור מהמדינה לעלות לפה? אז מה זה בצלאל? זה גזענות שאנחנו גזענות עדיין פרופר. חיים אותה בערב יום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, שחשבנו שאתה יודע מה, נגיע כבר לשנה הזאת, לחגיגות האלה עם דברים. הזכרת קודם את סלח, אתה יודע, אנחנו עדיין עם הקביעות והצלקות מהדבר הזה. אתם עם הקביעות והצלקות, אנחנו כרגע עם החתכים. זאת אומרת, מה שאתם עברתם, זה בדיוק מה שהעדה שלנו עוברת כרגע. לא, אתם ואנחנו, אתה יודע, טוב, הנה הגענו, אני לא מוצא את המילים, כי הנה בעצם הגענו אולי לנקודה הכי בעייתית, שאנחנו מדברים במונחים כאלה של אתם ואנחנו, אז אולי באמת זאת חלק מהבעיה. הבעיה העיקרית היא שמדינת ישראל צריכה לקחת על יהודים בכל מקום בעולם. לא הגיוני שמדינת ישראל תפתח את השערים שלה ליהודים שבאים ממדינות אירופה, ותסגור את השערים שלה בפני יהודים שבאים ממדינות שהן אפריקה. עכשיו, אני כועס בעיקר על אותם פעילים חברתיים מהקהילה שלנו, שכל כך רצו והשקיעו והתראינו והלכו לטלוויזיה למען המסתננים. תתביישו לכם. איפה אתם שנגרם הנזק הכי כואב לעדה שלכם? אותו בחור מסכן, אבא שלו בישראל, המשפחה שלו בישראל. הוא צריך להיות מגורש בחזרה לאתיופיה ועוד להפקיד פה ערבויות. באיזה מדינה אנחנו חיים? וזה בחור שבא להשתתף בחידון התנ"ך בערב יום העצמאות ה-70 למדינת ישראל. בצלאל יעקב, תודה רבה לך שבאת אלינו, ומה נאמר, נקווה שבפתחה של שנת ה-71 יהיו בשורות טובות יותר גם בעניין הזה. תודה רבה לך. בעזרת השם.